עכשיו ליאור מצלם, כי אני נמוכה. אנחנו פה מאחורי כוחות היס"מ, מחכים שהקהל הסטודנטים יפרוץ את החומה הכחולה החזקה הזאת. כולם מקווים שהכל ילך על מי מנוחות, אבל אי אפשר לדעת מה יהיה. סטודנטים חמים כמו מזג האוויר שיהיה היום, וגם מחר. המאבק בשיאו. גם השוטרים מצלמים, צריך שכולם יצלמו. כאן אני מקשיבה מאחוריי לרשת גלי צה"ל, שוטרת נפגעה מפינוי של רכב. שוטרת כבר נפגעה, אנחנו לא רוצים שאנשים ייפגעו פה היום, אנחנו רוצים הפגנה מחאתית, אך לא אלימה. חם פה, בדיוק מצלמים אותנו. חייכתי יפה? תמונה בפליקר של תומריקו. עכשיו גם תהיה לנו תמונה בפליקר תומריקו. טוב, אתה יכול לעצור קצת. עצרת?